ברשות מוריי ורבותיי, קהל הקדוש, השם עליכם תחיו. שהשיעור הזה יקודש לרפואת שלמה בן ג'נט, אל נא רפא נא לה. אנחנו בעזר השם יתברך נקרא את פרשת וירא בשבוע הקרוב. הפרשה שהיא למעשה מהפך. למה מהפך? כי כל פרשת לך לך, כולה מלא הבטחות לאברהם, אבל אף אחת לא מתקיימת. הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם ואומר לו, ואברכך מברכך, מקל לך אור, ואני מאחל לך כל משפחות האדמה, וזה וזה. מה קורה בפועל? מגיע לארץ, רעב, נכון? אחר כך, לוקחים לו את שרה, שמרחם. איפה הברכה? איפה והגדלה שמך? אחר כך, לוט בוגד בו. לוט אומר, ממילא לאברהם אין ילדים. אני, במקום להיות עם אברהם, ועם הקדושה, אלך לסדום. מה שנקרא, עבר צד. בן אחיו. איזה בושות זה. מה אומרים לאברהם? אם הדברים שלך בסדר, למה בן אחיך הלך לסדום? ורב איתו. אחר כך, ארבעת המלאכים, מלחמות. אחר כך, אין לו בן. אחר כך, לא נעים, יש לו ריב עם שרה. ישפוט השם ביני ובינך. לא נעים, הכל עשר ניסיונות שנתנסה אברהם. לא קל. רש"י אומר, בתחילת פרשת לך לך, דבר שהשבוע ראיתי אותו. רש"י אומר, שכשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, מברך אותו, למה הוא מברך אותו? מכיוון שהעלייה לארץ ישראל, היא גורמת כמה צרות. לפי שהדרך גורמת לשלושה דברים. ממעטת פירייה ורבייה, ממעטת את הממון, וממעטת את השם. פירוש, אדם עובר דירה, במקרה הזה אברהם עולה לארץ ישראל, אז כשהוא היה בחוץ לארץ, הכירו אותו, כיבדו אותו, בא לפה, אף אחד לא מכיר אותו. השם שלו אחר. לפני כן היה לו פרנסה. כל אחד בפרנסה שלו. מגיע לפה, אין לו פרנסה. בהתחלה, תודה רבה. בהתחלה, נמצא במקום, לא בטלטול, אפשר לטפל, אין ילדים, יהיו ילדים. אבל שבדרך, אין רופאים, אין רפואות, מי יטפל? שלושה דברים. למה אני אומר לכם, השבוע ראיתי את זה? השבוע הייתי בכמה קהילות יהודיות בצרפת. יש בצרפת בערך 500,000 יהודים. השנה עלו 2,000. רק 2,000 עלו. הלכתי להגיד להם, תעלו. מצוות עשה מן התורה. כל רגע שאדם פה בארץ ישראל מקיים מצוות עשה, אמרו לי, תשמע, זה גם פוגע בפרנסה. וזה גם, אדם מגיע לארץ, היה מכובד שם בצרפת, מגיע לפה, אף אחד לא מכיר אותו. פוגע בשם. וגם פוגע בילדים. החינוך שלהם שם, חינוך. איכשהו בסדר. מגיע לפה, מתפרקים. קשה לעלות. אמרתי להם, זה לא חידוש מה שאמרתם. זה כתוב ברש"י. רש"י אומר את זה. רש"י אומר, לא רק שזה כתוב, על דעת זה אמר השם לאברהם, לך לארץ ישראל. למה? מה, הוא רוצה לפגוע באברהם? אמר לו, לא. זה מתחיל ככה. אבל אחר כך,
ברכה עצומה, והיה ברכה, ונברכו ברכה כל משפחות האדמה. יש פתאום ברכה, בהתחלה זה קשה, אחר כך זה נהיה ברכה עצומה. זה כשכתוב בגמרא, כתוב, גמרא מפורסמת, אני אקרא אותה. תניא, רבי שמעון בר יוחאי אומר, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נתנם אלא ידי ייסורים. ואלו הם תורה וארץ ישראל והעולם הבא. אם אדם בא לארץ ישראל, הוא קונה אותו בייסורים. מאיפה הפסוק? הגמרא אומרת, דכתיב וידעת עם לבביך, כי כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוהיך מייסרקה. דכתיב בתראה, כי השם אלוהיך מביאך לארץ טובה. אז כל מה שעם ישראל עבר במדבר 40 שנה, בשביל מה הוא עבר 40 שנה? לייסר אותו. למה לייסר אותו? מה, אלוקים שונא אותנו? בשביל מה האיסורים האלה? הוא אומר, לא, מה פתאום לייסר? לא בשביל שסלו אותך. אני אוהב אותך. אבל להגיע לארץ ישראל צריך איזו מעלה רוחנית. אז אני 40 שנה מעלה אותך למעלה הרוחנית, כדי שכשתגיע לארץ ישראל, תזכה לרשת אותה. אלוקים עושה לנו מתנה, זה מתנה, זה לא דבר רע, זה מתנה. זה מתנה. אבל המתנה הזאת היא מתנה שנועדה לרומם אותך ולהביא אותך להיות ראוי לארץ. אז אם יש איסורים בקניית הארץ, זה איסורים שהם נועדו בשביל שאתה תהיה ראוי לארץ. לא סתם. זה לא דבר שקורה סתם. וגם אברהם. אברהם שבדרך לארץ ישראל, עובר איסור, כל פרשה, בשביל מה כל האיסורים האלה? בשביל מה העשרים שנות האלה? כדי שיהיה ראוי למדרגה הגדולה של הארץ. זו המדרגה. בפרשת וירא, שאנחנו נקרא השבת בעזר השם, זה הכל מתהפך. קודם כל, 100 שנה אברהם מחכה לילדים. זה לא, שאף אחד לא יהיה במקום הזה. 100 שנה, 90 שנה מחכים. לא קל. הגר צוחקת עליה. שרה מראה את עצמה צדקת, היא רשעית. מכירים את זה, נכון? גם בימינו. כמה BDS יש ככה שכל פעם נהנים לזרוק עלינו בוץ. ועל הבוץ הזה אמר השם לאברהם, תן לה בעיטה, תעיף אותה. ככה? את בבית הזה, אכל, שתית, וזרוק את בוץ? מכירים את זה, לא? אלה שאוכלים ושותים מהיד שלנו וזורקים אלינו טילים. אז זה, הנה נולד יצחק. הגמרא אומרת, רש"י מביא את זה. שנולד יצחק, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. אומר רש"י, הרבה עקרות נפקדו עמה, הרבה חולים נתרפאו בו ביום, הרבה תפילות נענו עמה, ורוב שחוק היה בעולם. הנה, חיכתה הרבה שנים, בסוף נולד יצחק, כל העולם מתמלא צחוק. רוב שחוק היה בעולם. הרבה תפילות נשמעו, הרבה עקרות נפקדו, הרבה חולים התרפאו. הנה, ונברחו בך כל משפחות האדמה. התחיל, לא בקלות, אבל בסוף, בקלות. עוד דבר יש בפרשה שלנו. דבר מבהיל, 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 מבהיל. שזה עד דורנו. כתוב, שהשם רוצה להשמיד את סדום, נכון? אז מה, תשמיד את סדום, מה אתה, למי אתה מחכה? רעים וחטאים להשם מאוד. אז מה הבעיה? תשמיד אותם. אומר השם, המחסה אני עם אברהם אשר אני עושה, אני יכול לא לגלות את אברהם, מה אני עושה? ומה זה לגלות לאברהם? להתייעץ איתו. אלוקים, אין סוף ברוך הוא, אין חקר לתבונתו. מרוב עונים ואמץ כוח, איש לא נהדר, כוח עצום, חוכמה עצומה.
הוא צריך להתייעץ עם אברהם? אבל למה הוא עושה את זה? כתוב. ואברהם היה ילד גוי גדול ועצום, ונברכו בו כל גויי הארץ. בסופו של דבר אברהם צריך להביא ברכה לכל העולם. אני נותן לו מפתחות ביד, נותן לו רגע ביד. מי עכשיו? אם אתם רוצים להבין מה כוחם של צדיקים, איך צדיקים פועלים בעולם, הנה, הנה הסוד. הקדוש ברוך הוא יכול לנהל את העולם איך שהוא רוצה. אבל הוא רוצה להתייעץ עם הצדיקים שבדור. נכון שאתה מבין? איזה פחד זה. אלוקים אומר לאברהם, עד שאין הסכמה בין אברהם לבין הקדוש ברוך הוא, סדום נשארת. כך זה גם עם משה. וכך זכינו פה בבית מדרש הזה לראות אצל הרב עליו השלום. אצל הרב קניאבסקי, אצל הרב בסלי, אצל האדמו"ר מחב"ד, צדיקי עולם כאלה. כאילו הקדוש ברוך הוא אומר להם. הייתי שם בצרפת, פגשתי מישהו. סיפר לי סיפור, הוא אומר לי, מה זה צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. הוא אמר לי, אני מכיר את אבא שלך. אז אם איפה אתה מכיר, אתה גר בפריז, פה זה ירושלים. הוא אומר לי, לא, אני הייתי בא לרב כל פעם. הוא אומר, סיפר אשתו, למדה רוקחות, כמדומה לי. אבל לא נתנו לעבודה, כי היא שמרה שבת. בצרפת, או בארצות הברית, בהרבה מקומות בעולם, אתה לא יכול לשמור שבת. הייתי באיזה מקום, אצל הטוניסאים, אמרו לי, יש פה מניין ותיקין. ויש מניין בזמן. מה זה? והוותיקין אומר, למי זה? אלה שצריכים לעבוד בשבת, בחנות. אז הם באים לוותיקין. ולא נותנים לנגוע ביין של הקידוש. רחמנות. רחמנות. גם שמעתי סיפור כזה ממשפחה שלי, מישהו שעלה מארצות הברית, אומר, ככה היה יהודים בארצות הברית. היו קיימים בבוקר, הולכים להתפלל, לא נוגעים ביין של הקידוש, כדי ללכת לעבוד, להביא פרנסה הביתה. ארץ אוכלת יושביה. והתערבו בגויים, ולמדו במעשיהם. אני מספר לכם, קיצור הוא מספר לי, היא לא רצה לעבוד בשבת. הוא אומר, באנו לרב, הרב אמר לנו, שבוע הבא יהיה לעבודה. הוא אומר לי, הבן אדם, אני לא הכרתי את הרב, אמרתי, איך הוא יודע, יש לו מהלכים בפריז, איך זה קורה? מה הדבר הזה, שבוע הבא יהיה לעבודה? הוא אומר, יום שני, מתקשרים אליה, אומרים לה, את רוקחת? כן, רוצה לבוא, תבואי, לא, מתי? מחר בבוקר. הוא אומר, זה בדידיה ועובדה. סיפר את הסיפור. אחד, אנחנו מכירים, אנחנו פה מכירים את הרב, מכירים אלפי סיפורים כאלה. אבל איך כתוב, אתה יושב בירושלים, מצודתך פרוסה עד פריז. איך זה קורה? הנה בפרשה, של השבוע למדנו. השם אומר, אני לא עושה דברים בלי להתייעץ עם הצדיקים. מבהיל, הנה הפרשה של השבוע. זה שונה משבוע שעבר, מלך לך. וגם, הייתה, השבוע, ההזכרה של חמיות צדקה עליו השלום. חמיות צדקה עליו השלום, הדוד של אבא, היה לו מסירות נפש להפיץ תורה מעם ישראל. מסירות נפש. זה כל החיים שלו היה בזה. והיה לו פירוש, אומר כתוב, כי ידעתיו, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. אומר רש"י, מה זה כידעתיו? לשון חיבה. כך רש"י אומר. שהקדוש ברוך הוא גילה את האהבה שלו לאברהם, מתי? פה. למה? למה השם מחבב את אברהם? מה היה פה? נקרא לכם. כי דעתי ושון חיבה. הוא אומר, למה השם אוהב את אברהם? כיוון שהוא מחנך את הילדים שלו. למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם. והרב צדקה
הוא היה אומר, זה היה כל החיים שלו. כל החיים שלו מה היה? זה. יצווה את בניו את ביתו אחריו, שזה כל אלפי תלמידים שהיו לו, ושמרו דרך השם צדקה ומשפט. אז זה מתגלה גם הפרשה של השבוע. וגם, אלוקים מסיר בפרשה של השבוע את הקליפה של סדום ועמורה. סדום ועמורה זה קליפה. גם כשעם ישראל מגיע לארץ אחרי יציאת מצרים, איך התורה אומרת? כמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו, חוקותיהם לא תלכו. אלה ארורים אלה, כנענים, הכי רעים, לא תחיה כל נשאר, אלה הכי גרועים. אומרת הגמרא, הכי גרועים היו המצרים שישראלים ישבו בתוכם, והכי גרועים היו כנענים שישראלים ישבו בתוכם. לכן התורה אומרת, תרחיק אותם, הכי מתועבים אלה. כן? אז חלק מהשיא, השפיט של התועבה, היה סדום ועמורה. ואלוקי אומר, חלס, אברהם מגיע. נכון, בהתחלה אברהם נלחם להציל את לוט, אבל חלס, כמה זמן הם ישאבו מבין את הכוח, ורק תשימו לב, סדום, מלך סדום בפרשה שעברה, כן? אברהם הולך להילחם, מציל את האנשים, מה אומר המנובל הזה? כן? הוא זה שברח, נכון? הוא ברח. מלך סדום בורח, במקום להילחם בורח. אז מה הוא אומר? תן לי הנפש והרכוש, אתה הרי חמדן, ממון, נכון אברהם? תן לי הנפש והרכוש כך לך. אמר לו אברהם, לא לקח בך מחוט מהצוח, שלא תגיד אני השארתי את אברהם. במקום שתלך על ארבע ותנשק לו את הרגליים, שהוא הציל את כל סדום ועמורה, אתה, זה מה שאתה אומר? זה מה שאתה אומר? זה הסדום. אז בפרשה של שבוע, הקדוש ברוך הוא עושה איתם סדר, וגם, וגרף את ישמעאל, גרש את האמה הזאת ואת בנה, כי לא ירש בין האמה עם בני עם יצחק, והכי חשוב, בי נשבעתי נאום השם. כי אני חושבת את הדבר הזה, וחסכת את בנך, כי ברך ברכך, ברבר בעצרך, כי כוכבי השמיים, ככל אשר שפת הים, וירס לך את שם. זה עד היום אנחנו אוכלים את הפירות של זה. מבירס לרחה את שער אויביו, עד היום זה על מנצח. מברך ברכך, אמרתי להם שם בפריז, אתם יודעים מה זה ברך ברכך? אני אגיד לכם. אפילו הפרות שלא קוראות את פרשות השבוע, הן מרגישות את זה. אמרתי להם, פרה בצרפת נותנת 6,000 ליטר בממוצע בשנה. חלב. פרה בישראל נותנת 12,000 ליטר. הפרות יודעות? איך זה קורה? פי שתיים מאשר... אתם מבינים, זה לא רק פי שתיים בפרות. זה פי שתיים בכל. ברך ברכך. אישה בישראל יולדת פי שתיים ילדים מאשר באירופה. ברכה. ילד לומד תורה בישראל, מבין, לא פי שתיים, פי 2,000. ברך ברכך. לא קל בהתחלה. בהתחלה זה לא קל. אבל בסוף זה מה שקורה לעם ישראל, הדבר הזה, וזה מעלה גדולה. על האיסורים האלה שיש בהתחלה, יש איסורים בהתחלה. לא להתעלם מהם. יש איסורים בהתחלה בדרך לארץ ישראל. גם לאברהם היו. 10 ניסיונות. האיסורים האלה הם לא במקרה. כותב על זה הגאון מווילנה, מביא את הפסוק מירמיהו. מופיע הפסוק הזה, פעמיים מירמיהו, פעם אחת בישעיהו. לכן רבי שמעון בר יוחאי אומר את זה. ואתה אל תירא עבדי יעקב, ואל תחת ישראל. כי הנני מושיעך מרחוק, ואת זרעך מארץ שביים. אני מביא את עם ישראל, מביא אותו מרחוק, מארץ שביים, מביא אותם לארץ, ושב יעקב, ושקט, ושענן, ואין מחריד. כמו שהשם הבטיח לרחל, כמו שהשם הבטיח לאברהם, למשה, לכולנו, כל הנביאים, אומר גם פה, כי איתך אני נאום אדוני להושיעך, כי אעשה קלה בכל הגויים, כוונה הרשעים, אשר הפיצותיך שמה, אך אותך לא אעשה קלה, וישרתיך למשפט, ונקה לו ענקיך.
למה היא סרטיך על המשפט? תגיד, קיבוץ גלויות עכשיו. אז למה היא סרטיך על המשפט? זה מה שאומר, אומר הגאון מווילנה, זה המציאות של החיים שלנו. היו שני פסוקים שהגאון מווילנה אמר שגילו לו משמיים, ביחס לעלייה לארץ ישראל. הרי הוא ניסה לעלות, לא עלה ביד. יש לו מכתב שהוא כותב אותו למשפחה שלו, ולי תודה לאל נוסע לארץ הקדושה שהכל מצפים לראותה, חמדת כל ישראל וחמדת השם יתברך, כל העליונים והתחתונים תשוקתם אליה. איך הוא כותב? הוא לא זכה, אבל תלמידיו זכו. הפרושים שבנו את ירופנם זה תלמידי הגאון מווילנה, שבנו את צפת, במסירות נפש. תלמידיו עלו ממש במסירות, בקשיים גדולים, יעני קשיים גדולים. אבל הוא אומר שמה שחשוב לדעת, שיש שני כללים. אחד זה, ואת צרה היא ליעקב וממנה יבשע, ואחד, אל תירא עבדי יעקב. אל תפחדו. כמו שראינו את הפסוקים. כי זה באמת העניין לדעת שיש, שהישועה של עם ישראל ממש מגיעה מתוך הקשיים. הקשיים הם לא לחינם. הקשיים נועדו לברר לנו לראות את הפנים של ארץ ישראל. יש איזה... שפת אמת כותב, יש פסוק אומר, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך, פעלת לחוסים בך נגד בני אדם, זה נאמר על ארץ ישראל, שהטוב של הארץ הוא צפון. במשך 2000 שנה אף אחד לא ראה אותו. אף אחד לא ראה אותו. עכשיו באים, נוטעים קרמים בשומרון, פתאום יוצא לך יין הכי טוב בעולם. היה צפון. היה צפון גם בעם ישראל, וגם צפון בתורה. חמדה גנוזה היא נקראת. כן? הטוב צפון. וכשמתאמצים, כמו שאברהם מתאמץ, לא נשבר מהניסיונות, התאמץ, אז הוא זכה לעלות. אני אומר את הדברים האלה, כי כל אלה שיש להם קשיים לעלות לארץ, צריכים לדעת. הקשיים האלה זה לא לרעה. כי כאשר יסר איש את בנו, שם אלוהי חמי עשרה כזה, כמו שאבא מעיר את הבן שלו בבוקר, תקום, ללמוד, תעשה את השיעורים כמו שצריך, אל תבזבז זמן במחשב. הוא עושה לרעתו, עושה לטובתו. הוא רוצה שהבן שלו יהיה טוב, יצליח בחיים, לא יהיה מבוזבז. ככה כל המאמצים שעם ישראל, שהעולים יש להם, הקשיים שיש להם, זה כדי שהם יזכו באמת להגיע לא לחיצוניות של ארץ ישראל, אלא לטוב הצפון שלה. יש טוב צפון בארץ ישראל, טוב צפון לא רק בליטרים חלב של הפרה, ובפירות הטובים, בחיטים, בתמרים, ביין, שזה מעלה חשובה, אלא יש טוב צפון עצום בארץ ישראל. איך אומר הגאון מווילנה? חמדת כל העליונים והתחתונים אליה. אבל זה עומד מתוך צרה יבשע. צריך לדעת שגם אצל יצחק היה דבר כזה. זאת אומרת, גם שאברהם עבר את זה בעצמו, 10 ניסיונות, גם יצחק, אנחנו יודעים של יצחק, שהוא מגיע לארץ, והיא רעב בארץ, מלבד הרעב הראשון אשר היה לבימי אברהם. למה יצחק גם צריך לעבור את זה? כי כל אחד צריך לברר את הנקודה שלו, והוא זוכה באמת מתוך זה שהוא עושה את הניסיון שלו, יש לו ניסיון אחר, הניסיון שלו, גור בארץ הזאת, נכון? ויזרה יצחק בארץ ההיא וימצא בשנה עם 100 שערים ויברכהו השם. הוא זוכה למעלה גדולה, גם הוא, יש לו קושי, הוא לא מתמודד עם הקושי, צומחת ברכה עצומה. כך כתוב, הדבר הזה הוא דבר מאוד חשוב. אחד הקשיים שיש, שאנחנו לומדים אותו בפרשה, ויש עליו עיסוק גדול, זה הסיפור של סדום ועמורה. ממש, מסע ומתן ארוך בין אברהם לבין הקדוש ברוך הוא. והוא צריך להבין, הוא מתחיל מברית מילה. אבל כל הפרשה מתחילה, שאברהם נמצא בכאב של המילה. מה זה עושה? מה עושה המילה? מסירה את העורלה, נכון? מסירה את העורלה. אותו דבר, זה ב,
ברגע שאדם עושה ברית מילה לעצמו, הקדוש ברוך הוא מסיר את העולם מן העולם, את רוח הטומאה, האוויר מן הארץ. אז לכן, מיד, מיד, מיד ביום שאברהם עושה ברית מילה, מיד אחר כך, מתבשר על יצחק, מיד אחר כך, אותם מלאכים שמבשרים לו זה, אותם מלאכים, מבשרים מידת יצחק, אותם מלאכים הולכים לנקות את ארץ ישראל, להסיר את העולה מארץ ישראל. יש עולה בארץ ישראל. זה הכיסוי. טובך אשר צפנת ליראיך. מה זה הקליפה של סדום ועמורה? כולם מכירים את הגמרא שמדברת על הרשעה שלהם, שהם לא רצו לתת צדקה וחסד ומשפט רשע, כולם מכירים. יש דבר רבה שאני רוצה לומר לכם אותו. מי אימץ את התרבות של סדום ועמורה? יש פסוק בספר צפניה. לכן, חי אני נאום השם צבאות אלוהי ישראל, כי מואב כסדום תהיה, ובני עמון כעמורה. ממשק חרול ומכרה מלח ושממה עד עולם, שירית עמי יבזום ויתר גוי מחלום. ככה פסוק אומר. איפה זה היום מואב ועמון? עמון. עמון? איפה זה עמון? עמן. כמה טובות מקבלים מאיתנו? מי יכול בכלל לספור? מי נתן להם בכלל מים לשתות? אם לא ישראל, לא היה להם מים. אם לא ישראל, כבר מזמן הייתה שם מהפכה. והיו זורקים את המלך וגוררים אותו בג'יפים כמו שהם נוהגים. אם לא ישראל שומרת עליהם, היה להם טיפה חיות. כמה מים מקבלים איתנו בחינם כל שנה? נו, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. זה עמון. אבל על האכזריות שלהם, של בני עמון, כתוב כששאול נמלך למלך, אז באים אליו אנשי יבש גלעד, אומרים, תציל אותנו ממי? מנחש העמוני. למה? מה הנחש העמוני אומר? אני אעשה אתכם שלום. בתנאי אחד, קטן, לא גדול, בלקור לכם כל עין ימין, ושמתי החרפה לכל ישראל. אתם רוצים לעשות שלום? אין בעיה. כל היהודים ביבש גלעד יעקרו את עין ימין, אני אעשה אתכם שלום. אני אדם הומני, לא אוכל אתכם. זה נחש העמוני. זה נחש העמוני, זה התרבות של ההומניות של, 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 של אמן. כן? והמואב, מה? כתוב שהייתה מלחמה בין מואב לבין ישראל. כתוב, ויקח מלך מואב את בנו בכורו, אשר ימלוך תחתיו, ויעלהו עולה על החומה. מקריב את הילדים שלו. מאיפה באה התרבות הזאת להקריב ילדים? אז זה, אלה אלופי האכזריות. כי התורה אומרת, אסור להקריב ילדים קורבן. תגיד, מי משוגע להקריב את הבן של קורבן? לא תעשה כן להשם אלוקיך, כי תועבת השם אלוקיך אשר שנא עשו לאלוהים, כי גם את בניהם ואת בנותיהם, ישרפו באש לאלוהים. מי? זה כתוב, זה המולך. כי התורה אומרת, אסור שאדם ייתן מזרעו למולך. מי זה המולך? מי זה המציאו את המולך הזה? כתוב מפורש. בני עמון, אז יבנה שלמה, בנה במה לכמו שיקוץ מואב, בער אשר על פני ירושלים, ולמולך שיקוץ בני עמון. אז המולך, מי המציא אותו? זה המולך שמכירים לו ילדים. בני עמון, הם המציאו את האכזריות הזאת. כן? וכך כתוב גם כן בספר מלכים, כשבאים אקוטים, אז כתוב, והערבים עשו נבחז, זה אליל בתמות כלב, מה שהוא אומר, ואת תרטק, והספרוואים שורפים את בניהם באש, למי? לאדר מלך ואנה מלך. זה המולך של
אלה המונים, יש לו כבר צאצאים. זה תרבות של אכזריות, רשעות. זה עמון ומואב. כמו שהפסוק אומר, שהם צאצאים של סדום ועמורה. אנחנו יודעים שזה הצאצאים של סדום ועמורה. כן? ובפועל, מה הייתה התרבות שלהם? בפרשה, אנחנו מכירים את הסיפור שהמלאכים מגיעים ומתארחים אצל לוט. לא מסכימים שיהיה פה חסד. טוב, אחר כך מכירים את התרבות הזאת. אבל אומרים ללוט, כן? תרם ישכבון, ואנשי העיר, אנשי סדום, נסבו על הבית, מנער ועד זקן, כל העם מקצה. כל סדום מגיעים. לא תגיד איזה 10 נערים מפגינים, או איזה 50 אנשים משועממים. כל העם מקצה. מה הם רוצים? תוציא את האנשים ונדעה אותם. זה שנקרא סדום ועמורה. אומר להם, אני אתן לכם, אומר להם סדלות, בטיפשותו, אתן לכם את הבת שלי, כן? את הבנות שלי. לא, לא, אנחנו רוצים רק אותם. התרבות הזאת היא תרבות שלצערנו עד היום משפיעה. עד היום יש כאלה ש... לא מזמן, שר החינוך אמר, צריכים לטפל בזה, לרפא את זה. אמרו לו, מה? איך אתה מעיז לומר? לרפא? זה גנטי, זה אדם נולד ככה. אז אני רוצה לומר לכם, ותדעו את זה, וזה מצווה לפרסם. לפני חודשיים היה מחקר של, שעשו אותו על ידי חברת ביובנק על 470 אלף אנשים, כמעט 500,000. יותר מ-470 אלף אנשים. לקחו מכל אחד DNA, בדיקות DNA, ועשו בדיקה. המטרה של הבדיקה הייתה לראות אם זה חינוך או זה גנטי. במילים אחרות, אפשר לרפא את זה או אי אפשר לרפא את זה? מה התוצאה הייתה? כן? אז אומר החוקר, סקרנו את כל הגנום האנושי. מצאנו קומץ, 5 ליטר דיוק של מיקומים קשורים לנושא הזה, וזה פחות מאחוז אחד. במילים אחרות, כלום. אין שום קשר לגנטיקה, להכל תרבות, להכל חינוך. כן? חשוב לדעת את זה, כי לפעמים אנשים מתבלבלים. יש אנשים, כל היום דוחפים בראש, קודחים בראש, הדבר הזה חשוב, הדבר הזה, אתה לא תשנה אותי, אני ככה, זה אני, אי אפשר לשנות. מה אי אפשר לשנות? כל פרשת סדום ועמורה שאנחנו קוראים בפרשה, מלמדת שאפשר לשנות. למה? אם כל סדום ועמורה היו כאלה, כל העם מקצה, אז סדום לא הייתה מתקיימת, לא היה להם ילדים. זאת אומרת שבדור הקודם, בסדום היו ילדים, נכון? זאת אומרת, לא היו כאלה. איך כל העם מתהפך להיות כאלה? תרבות רשעה, נכון? כולם תולים דגלים של האנשים האלה, מחנכים אותם בבית הספר, מסבירים להם שזה נורמלי, מסבירים להם שזה אתה, ושצריך להתגאות בזה, שצריך לסמוך בזה, וזה נפלא וטוב ומקסים וקדוש וטהור, והם מתבלבלים. בסוף, גם אם הקדוש ברוך הוא לא היה משמיד את סדום, היו משמידים את עצמם. צריך להבין את זה. זאת הקליפה שהיא מונעת את אברהם מלהפיץ את התורה שלו. אברהם הולך ואומר בכל מקום, חסד, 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 חסד. מה הם אומרים? הפוך, הפוך, הפוך. הפוך, הפוך מחסד. אברהם אומר, קדושה, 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 מה הם אומרים? טומאה, טומאה, טומאה. אברהם אומר, לעבוד את השם, מה הם אומרים? לסחוף באש את הילדים למולך. יש דבר מעניין. אנחנו קוראים את זה בהלל. איך קוראים להלילים בהלל?
עצבים, נכון? למה עצבים קוראים לזה? למה קוראים לזה עצבים? כי כל עבודת האלילים זה עצבים. זה צער. כמו שהיה כתוב אצל אליהו הנביא בהר הכרמל, כתוב, והתגדדו עד שפוך דם עליהם כמשפטם. זה הדרך, איך עובדי אלילים, איך הם עובדים אלילים? חותכים אחד את השני, פוצעים אחד את השני, אה, תענוג. עבדנו את השם, פצענו, ככה, זה עבודת האלילים שלהם. אני אומר לכם, הייתי בצרפת עכשיו, אתה מסתובב בצרפת, אמרתי להם, איך אתם יכולים להסתובב פה? כל המדינה מלאה צלבים, איזה צלבים? צלבים זה, עמות ליה, כמו לשים בכל המדינה עמות ליה. זה היה הדבר האכזרי ביותר שהרומאים עשו בעולם. לצלוב בן אדם זה אכזריות שאין כדוגמתה. אז מה אתה שם את זה בכל... אתה מהלל את הצלבים? כאילו מה? השתגעתם? זה מה שחשוב לכם לראות? לשמר את האכזריות? ואנחנו יודעים שאיזה אכזריות הייתה שם. היינו שם בבתי כנסת, יש כמה בתי כנסת בפריז, יש שם על הקיר רשימות של מאות ילדים, שהצרפתים, כן, המתורבתים, אספו מהבתים ומסרו אותם לידי הגרמנים שיקחו אותם לאושוויץ. והשמות, אתה רואה את השמות של ילדים, בני 8, בני 9, בני 10, זה שמתחנך על אכזריות, זה מה שיוצא לו בסוף. זה מה שיוצא לו בסוף. מאיפה מגיעה האכזריות הזאת? סדום ועמורה. שמה זה מתחיל. ואברהם, כל עניינו להביא לעולם אור, שמחה, מעיר ממזרח שמש, יקראו לרגלו. כל מה שיש לו לעשות בעולם, לעבוד חסד, להשפיע חסד. נותן שלוש לשונות בחרדל. אתה לא מכיר אותם, מה? אתה לא מבין. מעיין, לא מעיין, נהר, שוצף של חסד, של טוב, של ברכה. זה אברהם. הפך הגמור מסדום. זה ארץ ישראל צריכה להיות כאותי. ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. והקליפה זה סדום ועמורה. אז משמיים לימדו אותנו ממש שכל התומעה הזאת של הבלבול הזה של, שהתורה אומרת שהוא אסור. זה לא גן, זה לא גנטי, זה הכל שטויות. הנה מחקר על כמעט חצי מיליון אנשים. זה לא גנטי, בשום אופן לא. זה חינוך, זה תרבות. זה פורסם, הדבר הזה, בכתב העת האקדמי של האיגוד האמריקאי לקידום המדע, שהוא נחשב אחד מכתבי את המדעים היוקרתיים ביותר. אז לא תגיד איזה מישהו כתב איזה עיתונאי, זה מכוני המדע היוקרתיים ביותר בעולם, בדקו את זה, על כמעט חצי מיליון אנשים. כל השאר זה פייק ניוז. זה האמת. את הנקודה הזאת שאנחנו רואים שבהתחלה זה קשה, אבל אחר כך הקדוש ברוך הוא עוזר להחריט את הרשעה מן הארץ ולהצמיח את הטוב, זה השבוע הבנתי פעם ראשונה, לא יודע איך לא הבנתי עד היום, אבל השבוע הבנתי פעם ראשונה, בזכות זה שהייתי שם אצל היהודים, האחים שלנו האהובים בצרפת, יש הרי מזמור בתהילים, בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. מה כתוב במזמור הזה? ששיבת ציון בהתחלה, היא לא קלה. הזורעים בדמעה. נכון? ברינה יקצורו. ההתחלה הזה, הלוך ילך ובחור, נושא משך חזרה. זה ההתחלה. אז איך, אם אדם בוכה,
אם הוא זורע בדמעה, אז מה מחזיק אותו? מחזיק אותו התקווה, החלום. הוא יודע, נכון עכשיו זה קשה, נכון עכשיו זה דמעות, נכון עכשיו יש 10 ניסיונות, נכון עכשיו ייסורים, אבל בסוף הוא יודע שימלא שחוק פינו, ולשוננו רינה, כן? התברכו בזרחה כל גויי הארץ, אז אמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה, הגדיל השם לעשות עמנו, זה מה שיהיה בסוף. אז עכשיו אנחנו, נכון, קשה, אבל בסוף תהיה ברכה עצומה. בסוף, בוא יבוא ברינה, נוסע למוטב. בסוף, ברינה יקצרו. זה צריך לדעת כל מי שעולה לארץ ישראל. זה ככה, חוק, גם אצל אברהם, גם אצל יצחק, ככה זה. גם אלה שעלו בימי הבית השני, ככה היה. אלה שעלו בימי יהושע, ככה היה. לא היה קל. התמודדויות, היו נפילות, אחן, לא היה קל. לא היה קל. אבל בסוף, זורעים בדמעה, ברינה יקצרו, נאמר על זה, על שיבת ציון. שיבת ציון, ככה עניינה. זורעים בדמעה, ברינה יקצרו. מי שחושב שהוא יכול לדלג על זה, זה זכות מיוחדת. באמת, הדרך היא כזאת. ככה גם היה לעם ישראל. אתה רוצה לרשת לארץ ישראל, אומר השם לאברהם, הברית בין הבתרים. הם רוצים לרשת את הארץ. גר יזרעך בארץ עולם ועבדו מבינות 400 שנה. אחר כך, דור רביעי, שוב ואינה. הם צריכים לעבור איזשהו סדרת חינוך, עד שהם יזכו בסוף לירושה של ארץ ישראל. אבל בסוף זה משתלם. אמרו לי, בצרפת, אבל בארץ זה מסוכן. אמרתי להם, יש ארגון הברית הבינלאומי, עשה בדיקה. כמה אנשים נהרגים בכל מדינה בעולם מפיגועים. כמה נהרגים. אז אמרתי להם, בצרפת נרצחים כל שנה 15 אנשים מתוך 100,000 אזרחים. בארצות הברית 25. בוונצואלה, שהיא אוהבת ישראל מאוד, כן? שמה זה בערך 150. כן? עכשיו בבוליביה, גם כן אחד אנטישמי שונא ישראל, גם שם נהרגים על ימין ועל שמאל. ברוך השם, ברוך המקום שירגו. לא הרגו, הפיל אותו. בישראל כמה? חצי, 8. חצי מצרפת. זאת אומרת, צרפת פי 2 יותר מסוכן מישראל. פי 2. בארץ יש 2% התבוללות. בצרפת יש 47% התבוללות. אבל זה לא רק צרפת. אמריקה גם ככה. דרום אמריקה גם ככה. אנגליה גם ככה. ככה זה. לצערנו זה המצב. ולכן, טוב יעשה אדם, יגיד, למרות שזה קשה, אף אחד לא מבטיח פה דילוג. התהליך, לא קל. אבל מי שעובר את התהליך הזה, בסוף מרוויח. אמרתי להם, אני נעדתי פה, אז אני מפונה, כי אני יכול להגיד לכם דברים בקלות. נעדתי אצל הרב אליהו, הכי כיף בעולם. אבל גם הסבא עליו השלום, שעל הארץ, לא היה לו ייסורים, או את כל הרכוש של המשפחה היה הרבה. לקחו ממנו, אמרו, מה אתה עולה לארץ ישראל? לא מגיע לך. מה, אתה חוזר בתשובה? לא מגיע לך. לקחו הכל, והוא בשמחה. אמר, זה מה שרוצים, זה מה שיעשה. בזכותו, אנחנו פה, בזכותו הרב אליהו. בזכות זה שהוא לא בעט בייסורים. לא התייאש וחזר לבגדד. בזכות זה שהוא המשיך, אמר, כמו אברהם, אברהם, מעשה אבות סימן לבנים. בזכות זה אנחנו כותפים את הפירות, נושא על ומותיו. כל אחד פה ישאל מה היה במשפחה שלו, יודע כמה יהודים מסרו נפש להיות לארץ ישראל. כמה מסרו, כמה רכוש ויתרו בשביל להיות לארץ ישראל.
השאירו בתי כנסת, השאירו חנויות, השאירו פרדסים, השאירו בתים, השאירו, מה לא השאירו? מה לא ויתרו? כמה ההורים שלנו ויתרו? במסירות נפש אנחנו נהיה פה. כי על אף אחד זה לא פוסח. זה הכלל. זורעים בדמעה ברינה יקצורו, זה הכלל. זה הכלל ביישוב ארץ ישראל. עד כמה חשיבות העלייה לארץ ישראל, כותב הריב"ש, שאלו אותו שאלה, אדם עולה לארץ ישראל, יש לו שתי אוניות, אחת יוצאת ביום שישי, ובוודאי תפליג גם בשבת, ואחת יוצאת ביום ראשון. האם יחכה? או יוצא מיד. כן? אומר הריב"ש, לא ממתינים רגע עם העלייה לארץ ישראל. כך ציוו חכמים, לעולם ידור אדם בארץ ישראל אפילו בעיר שרובה אקום, ועל ידו בחוץ לארץ אפילו בעיר שרובה ישראל, שכל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה, וכל הדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה, שנאמר, קראנו את זה בפרשת לך לך, לתת לך לכם את ארץ כנען, להיות לכם לאלוקים. אם יש לכם את ארץ כנען, יש לכם אלוקים. אם לא, חלילה לא. כן אמרו, כל המהלך 400 בארץ ישראל, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. הרי זה דבר מצווה, לא יחכה ליום ראשון, אלא יפליג גם בערב שבת. מי כותב את זה? שוט הריב"ש. הריב"ש מתי חי? לא בדורנו. זה לפני הבית יוסף. מה היה בארץ ישראל בתקופה שלו? השם ירחם, איזה, מה היה פה? לא כמו היום, אתה בא לפה, הסוכנות דואגת לך לדירה. היו נוסעים באוניות רעורות, כדי להגיע לארץ ישראל. ומי חי פה? קראנו, הוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. אלה חיו פה. כן? אף על פי כן, זה מצווה, שהיא מצווה מאוד, מצווה מאוד חשובה. כן? וכשאדם קונה בית בארץ ישראל, אני זוכר את הרב עליו השלום, פעם הגיע אליו איזה יהודי אחד מארצות הברית, תלבט, תקנות פה דירה, לא קנות פה דירה, בא לרב. רב הראה לו, אני ראיתי, הוא פותח לו את הרמב"ן, כן? ואת האבן עזרא שכותב, על ואי כן את חלקת השדה, שנאמר על יעקב, שהוא קונה בשכם, מעלה גדולה יש לארץ ישראל, ומי שיש לו בחלק, חשוב הוא כחלק בעולם הבא. ראיתי שהרב מראה לו את זה, הוא קפץ מהכיסא, אמר עכשיו אני קונה. אז לכן כתוב בהלכה, שמותר לאדם לקנות קרקע מארץ ישראל, אפילו בשבת. זאת אומרת, להגיד לגוי שירשום בשבת, אספר לכם מעשה שהיה לי פעם עם הרב. יש בדרך לחברון, מי שנוסע מירושלים לחברון, מצד ימין של הדרך, יש חווה גדולה שיהודים קנו אותה. איך קנו אותה? אז זו שאלה שהבאתם לרב. האדמה הזו שמה, זה בית עם נחלה גדולה מסביב, היה שייך לכנסייה שוודית. אבל היא בשוודיה, קנו פה, חשבו שיבואו לארץ הקודש, יהיה להם נבואה, רוח הקודש, יבואו מלאכים, זה דברים בטלים, לא קרה להם כלום. אבל הם קנו, נשאר את הנחלה, רק הפסדים. אם יבוא יהודי, יקנה מהם, יגידו, לא, אנחנו קורא ליהודי, חס שלום. מה עשה חבר שלי? חבר מועצת העיר, אריה קינג, בא לשאול את הרב, אמרו לו, הרב, אני יש לי עצה. אני נסע לשוודיה, ואני, כמו שרושמים בארץ עמותה, אני ארשום את עצמי ככנסייה. יש שם רשם הכנסיות, כמו רשם העמותות, יש רשם הכנסיות. אני מבקש לרשום כנסייה בשוודיה. לא צריך בשביל זה, לא לעשות כלום, לא צריך לבוא לכנסייה, לא צריך כלום. ובפקיד יושב, אתה מבקש לרשום, רושם אותך. אני רושם את עצמי, אריה קינג, בעל כנסייה שוודית כזאת וכזאת. אמר לו, מותר לך בשביל לגאול את ארץ ישראל? מצווה. הלך נרשם ככנסייה,
ואז שלח עורך דין, אומר, כנסייה, בא לכנסייה, רוצה לקנות את הכנסייה. אפשר לקנות עם את האדמה בארץ ישראל? קחו, בשמחה. כנסייה מוכרת לכנסייה. ומתברר שהכנסייה הזאת היא יהודי. בזכות זה, בתחבולות עשה לך מלחמה, זכה. שאלתי את הרב, אני זוכר, הרב אמר, מצווה! מצווה! מצווה, לגאול מידם זה מצווה גדולה. מצווה גדולה, ברוך השם, זה דבר מאוד חשוב. הריב"ש כותב שבעיקר המצוות יישוב ארץ ישראל היא מצווה על כלל ישראל. כן? כמו שיהושע בן נון הוא כובש, העם ישראל כובש את הארץ. היה מצב, נגיד, בזמן הבריטים. השלטון הוא של הבריטים. אנחנו ישבנו פה. או בזמן הטורקים. כן? אז זה לא היה כיבוש ממש. קנינו בית, אבל הבית הזה הוא שלטון של הפחה, או של המלכה באנגליה. אף על פי כן, כל בית שאתה קונה בארץ ישראל, הוא בסוף מאפשר את השלטון שהתהפך מהבריטים ליהודים. שזה עיקר מצוות ירושת הארץ. מה זה ירושת הארץ? לכבוש את הארץ. אבל המצווה של לכבוש את הארץ הכללית, היא מתבצעת באמצעות הירושה הפרטית שלך. אתה קונה, אתה בא, אתה קונה בית. איך היום יהודה ושומרון נשארת בידי עם ישראל? כמה עיניים לטושות שמה, אין גוי בעולם שלא, לא, מהרשעים, מהטובים, רוצים שנגור שם. ויש קצת רשעים. כל היום, סיפר לי מישהו, שיש איזה כפר של אינדיאנים בערי הרוקי, בארצות הברית. אבל אלה, יש להם, מעסיק אותם רק הקרח, הדובים, כאילו, מה יש להם שם? אומר, הוא היה שם פעם, רופא, הלך לרפות שם, פותח את הרדיו שם. מה הם דנים? דיון הראשון, השלג הגיע. שניים, יש זרום הדובים. שלוש, בנו קרוון באלון מורה. זה מה שמעניין את האינדיאנים שם בערי הרוקי. באמת זה ככה, זה נכון. מכיוון שכל הטוב שעתיד להגיע להם, יגיע בסוף דרך הקרוון באלון מורה, ויגיע דרך הבית שבונים בירושלים, וברית מילה שעושה אברהם, זה מסיר את כל העולם מן העולם. כל הבלבולים מן העולם. וכל יהודי שעולה לארץ ישראל, כל אחד על ארץ ישראל, הוא משמח את ציון, משמח ציון בבניה. כל אחד. נכון בסוף, מרוב השמחה של ציון, ייבנה בית המקדש. אבל איך זה נבנה? מאחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ככה זה נבנה בסוף. ככה בסוף נבנה ציון. אז כך כותב הרמב"ן, מצוות עשה לדורות, מתחייב כל אחד ממנו, אפילו בזמן הגלות. כל אחד. תגיד, אבל אני, זה שאני אקנה בית, זה לא יגרום את המהפכה של השלטון מהבריטים ליהודים. נכון שזה לא יגרום, אבל בסוף, אחד ועוד אחד, גורם את ההתיישבות. וכך גם מורה בדיוק השומרון. עוד יישוב, עוד בית, עוד דונם, עוד עז, ברוך השם, יש היום כבר עוד 100 מיליון יהודים ביהודה ושומרון. ממה זה? מאחד, ומסירות נפש של עוד אחד, ועוד אחד, וזורקי האבנים וממשיך. והוא גר פה, וגר שם, ובאים, ומנהל אזרחי, וכל אחד, כל מיני בעיות. ייסורים של כיבוש הארץ. ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. ובסופו של דבר, כל הקליפה בסוף מסתלקת, כמו שפה הפרשה. הנה, זה ההבדל בין לך לך לוירה. לך לך כולה ניסיונות, וירה כבר, ברינה יקצורו. כן? מביא הרמב"ן. מעשה ברבי יהודה בן בטרה, ורבי מתיה בן חרש, ורבי חננה בן אחי רבי יהושע, ורבי נתן, שהיו יוצאים לחוץ לארץ, והגיעו לפלטיה. איפה זה פלטיה? בצפון. וזכרו את ארץ ישראל,
וזקפו את עיניהם, זלגו דמעותיהם וקרעו בגדיהם, וקראו המקרא הזה, וירשתם אותה וישבתם בה, ושמרתם לעשות את כל החוקים האלה, ואמרו, למה התורה אומרת, וירשתם אותה וישבתם בה, ושמרתם לעשות את כל החוקים האלה, למה אמרו את זה בנשימה אחת? כי כל החוקים האלה שקולים כמו ארץ ישראל. שקולה ישיבת ארץ ישראל כמו כנגד כל המצוות. אז זה צריך לדעת אדם, אם חלילה הוא צריך לרדת מהארץ, בלוד, הכתוב, זלגו עיניהם, זקפו את עיניהם, זלגו דמעותיהם וקרעו את בגדיהם. אדם צריך לעזוב את ארץ ישראל? זאת קריאה? ככה גמרא, למה זה מופיע בגמרא, ולמה הביאו את זה הרמב"ן? שתבין את המעלה של ארץ ישראל, שקולה כנגד כל המצוות כולם. כן? וכתוב בספרי שבסוף חזרו בהם לארץ ישראל. אמרו, נוותר, נסתדר. כן? אני זוכר שהרמב"ם עליו, הרב עליו השלום, תמיד היה מזכיר, תמיד אומרים, הרמב״ם לא כתב בספר המצוות מצוות יישוב בארץ ישראל. אמר הרב, שטויות, דברים בטלים, איך לא? אומר, תסתכל ברמב״ם מלכות מלכים כתוב, שאסור אדם לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ. אלא ללמוד תורה, או לישא אישה, או להעצים מן העקום, וגם הם בסוף חוזרים לארץ. לדבר מסוים מותר, וגם זמני. יש, שואלים אותי לפעמים, מטייל מותר, ברמב״ם מלכים לא כתוב שמותר. אם אתה הולך לשליחות של מצווה, זה משהו אחר. דברים אחרים אסור. זאת אומרת, הרמב"ם כותב את זה בהלכות, אתה יכול להגיד שהרמב"ם אמר על מצוות יישוב בארץ ישראל? זה דבר מאוד חשוב, כן? לכן אדם צריך לדעת שזה חשיבות. אני אומר את הדברים האלה, קל לומר את זה, אנחנו יושבים בארץ, אוכלים מפריה ושבעים מטובה. היהודים, אחינו שמגיעים לארץ, הם לא קל להם, הם צריכים לעבור את כל התהליך הזה של ארץ זה נקנית בייסורים. ואני רוצה להציע פה לכל אחד מאיתנו, מי שנמצא פה, מי ששומע אותנו. כשאנחנו רואים מישהו שעלה לארץ, בין אם זה מצרפת, בין אם זה ממקום אחר, צריכים לעשות כל מה שביכולתנו בשביל להקל עליו את הקליטה בארץ. למה אני אומר לכם? סיפר לי מישהו שכשהם עלו לארץ, 4 חודשים אף אחד לא דפק להם בדלת. לא הביא להם כוס חלב, לא אמר להם שלום, אני אשמע, לא הזמין אותם לשבת. אומר, אחרי 4 חודשים, אבא שלי, שהיה איש חשוב, בארץ אף אחד לא מדבר איתו, אמר, אני חוזר. אמר לי, אמא שלי אמרה בשום אופן לא. לא הולך, בזכות שאני בארץ. אסור שדבר כזה יקרה. חובה על כל אחד ואחד מאיתנו לעשות כל מה שביכולתו לעזור לעולים להתקלט בארץ. אתה שומע מישהו עלה? לא משנה מאיפה. תביא אותו שבת אליך. תביא לו כוס קפה, תביא לו עוגה, תייעץ לו איזה בנק פותחים חשבון ואיזה תלמוד תורה לשלוח את הילד. אם צריך להרים טלפון, להשיג לו עבודה. אני ראיתי אנשים מכל העולם שעלו לארץ. הסטטיסטיקה אומרת יותר מ10% חוזרים חזרה. אנשים עלו, 1 מ-10 חוזר. זה אסון. מי השם? מי שלא עזר. אז אנחנו צריכים להתארגן ולעזור. איש לרעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. וכך נהיה גם אנחנו שותפים במצוות עלייה לארץ, יישוב הארץ, כיבוש הארץ, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. אנחנו מקדישים את השיעור הזה לרפואת חיים, שילה בן אביגיל, בתוך כל שאר חולי ישראל, אין לה, רפאנה לה, וכן ירצה לומר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך רבה להם תורה, משוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדי. Amen.
אני אומר, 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 אני אומר,